בואו נחמם ברוכים היום לפרק חדש של קונים את כל מה שאני רואה בפיפה 22. בפרק שלנו חבר'ה יש לנו חבילה של פריים, אייקון ומיד אייקון פלייר פיק. הולך להיות מטורף. הרבה מפרגנו בלייק, תמיד אני מבקש 10,000 לייקים, אתם מגיעים ל-8, אולי תגיעו סוף סוף ל-10,000 לייקים. אבל יש פרק טוב. אם אנחנו מגיעים אחרי הסרטון הזה ל-84,000 סאבים, אני הולך לעשות לכם הגרלה של פיפה קוינז עם פוד גוט. פשוט מאוד חבר'ה, תרשמו לערוץ ותעקבו אחריים באינסטגרם. תודה רבה על התמיכה חבר'ה, אוהב אתכם מוגזם. אני הולך לשים פה את R9 ב-SBC של הפריים אייקון, בתקווה שהוא ייצא לי. אם לא, מצאתי שחקן חלש, באמא שלי הוא אחד החלשים. כמה הוא עולה היום, R9? אחי, על מה 1,500,000? על מה? באמא שלי הוא גרוע, הוא גרוע, אחי. סאבמיט. ביי, R9, ביי, ביי. אוי, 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 וואלה, זה קשה. וואלה, זה קשה, הזיכרונות, הזיכרונות. אייקון! מזין! לא! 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 מלא! יאללה פריים אייקון, צ'אט פריים אייקון! קומון! יאללה אלוהים, יאללה, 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 בבקשה. בבקשה אלוהים, בבקשה, בבקשה תן לי מישהו טוב, בבקשה, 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 בבקשה תן לי מישהו טוב, בבקשה. אמין, סטייצ'קוב! יתגדל ויתגדש שמר הבא. זה טוב, אני לא יכול להגיד שזה לא טוב, הוא שחקן טוב בפיפה. אבל, אבל, השאלה הנשאלת, כמה אתה עולה נשמה? הלאה בסדר, יפה, יפה צ'אט, יפה, לא גרוע, לא גרוע. 3 ויק פוט מאכזב, אבל אחלה של קלף. פיק של אייקון לקבוצה חבר'ה, אנחנו נקווה לאיזה שוער טוב, כי פעם שבאנו את מלן שוער, הפעם... אנחנו רוצים שוער טוב, יאללה מיד אייקון, let's go. יאללה פיק של אייקון, בבקשה אלוהים, בבקשה מדינה טובה, אוי ואו! זה פושקש! זה פושקש, זה דאב! זה פושקש, נכון? דאב אחי! נראה לי יש לנו את השחקן שלנו כבר. יאללה בואו נראה עכשיו באנגליה, אנגליה זה תמיד גרוע. פתאום יוצא לי איזה משהו טוב. יש לי קול, בסדר, לא גרוע. What? 93 פאסינג. פירלו. פושקש 92. וואלה, דאב, בטח לפרק הזה. כמה עולה פושקש? מיליון קוינס. That's a dub. אימא, לא איזה סטאטים, אחי, מה אני רואה? 97 פיניש. יפה? יפה מאוד. שתי שחקנים ראשונים שיהיו בקבוצה, חבר'ה. אימא לה ואבא לה. סטויצ'קוב ופושקש. איזה התחלה של פרק. וואו. וואו. מינימום 30,000 קוינס. קלף ראשון שאנחנו נעשה זה הפוט ורסוס אייס. יעני, כפו. אולי יצא לנו איזה שחקן טוב. יאללה, הסתובבנו, מסתובבים בין הקלפים, מסתובבים ועוצרים על אחד. האחד הזה הוא... אוקיי, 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 אנחל קוריאה. שחקן ראשון לקבוצה, אנחל קוריאה. התחלה טובה. הנה, יאללה, אנחל קוריאה ב-CM, נקנה אותו ב-70,000. Let's go. שחקן ראשון שלנו. וואלה, אחלה של שחקן. אפשר לשחק איתו מתחת לחלוצים. וואלה דאב. קלף הבא יהיה Future Stars. בבקשה, אלוהים. תן לי מישהו טוב. תן לי מישהו טוב פה. יאללה, הסתובבנו, עשינו, הנה, הנה פדרי, הנה פדרי, הנה פדרי, לא, הנה, הנה, זה פדרי, זה פדרי. ויש לנו פה את אינדיקה. פדרי היה פה? לא, פדרי לא פה, אבל וואלה, בחירה בין הטובות שהיו פה, כן? וואלה, זה אחלה, וואלה, זה אחלה, אינדיקה, אחלה של בלם, אחי, עולה 200,000. נראה שהוא בלם די טוב. יאללה, נקנה אותו, 200,000 קוינס, Welcome to the club, my friend. Let's go! הפיק הבא שלנו יהיה חבר'ה ליגה אירופאית. פה צריך לקבל איזה שוער או איזה, לא יודע, מגן שמאל, מגן ימין. בואו נלך על השחקן הזה. יש לי הרגשה לשחקן טוב, בבקשה אלוהים, בבקשה תן לי מישהו טוב. סובוסליי! פרפקט לינק אחי! פרפקט לינק עם פושקש אחי! דאב דאב דאב! יאללה סובוסליי, Welcome to the club my friendo. Let's go. כן, נלך על המערך הזה, נשים פה את סובוסליי, נכון? פרפקט לינק. נשים פה את אנחל קוריאה, יפה מאוד. פה נשים את אינדיקה, יפה מאוד. וואלה, הקבוצה נראה טוב. עכשיו נלך לקונפרנס ליג.
אולי יצא פה את אלי דסה, יאללה, אלי דסה יהיה ביג דאפ. מסתובבים, מסתובבים, משתגעים, משתגעים, והולכים על הבן אדם הזה, שהוא גאק פה! וואלה, נראה לי זה הכי טוב שיכול לצאת לנו בתכלס, כן? זה הכי טוב. אחלה של שחקן, יהיה בעיה לצרף אותו מבחינת כימיה, אבל נקנה אותו. נראה שחקן די סבבה. יאללה, גאק פה, נשים אותך גאק פה, כאילו. הקלף הבא יהיה קלף ליגת האלופות, חבר'ה. פה אנחנו צריכים לקבל שחקן טוב, בבקשה, let's go. וואלה, אם אני אקבל פה את לודי אחי, וואלה, זה יהיה ביג דאב. לודי, עם אנחל קוריאה, זה יהיה אחלה של בחירה, ואני אעצור עליו. יאללה. ויש לנו פה את אלכס טייס. אלכס טייס, אוקיי. אוקיי, אוקיי, אלכס טייס. אפשר להשתמש בו, אפשר להשתמש בו. לא כזה רע, וואי, הוא עולה לי 260 אלף, אוקיי, יש פה כנס טיפה, אבל נקנה אותך, יח, שחקן שנראה די סבבה בתכלס. לפטבק ראשון שלנו לקבוצה יהיה אלכס טייס, אוקיי, אוקיי, מבחינת כימיה אין לנו הרבה, אבל מבחינת שחקנים, וואלה, זה אחלה של שחקנים. אני לא צריך לעשות את זה, אבל כמו שאני רואה, הכימיה שלנו בקבוצה נראית ממש לא טוב. אז החלטתי שאני מוסיף עוד אייקון לקבוצה. אני מקווה שזה לא יגמור לי את הקוינס. בבקשה, אלוהים, תביא לי שוער, זה מה שאני רוצה. אם עלי אחים יוצא לי פה איזה פלא אחים, זה לא טוב. אין לי איך לקנות אותו גם. יאללה, נלך עליו. אוקיי, חולית בייבי. זה מה? או נו, אחי. וואלה, בתכלס זה נחמד. אני לא אשקר, זה נחמד. 600 אלף גם זה לא כזה יקר. אנחנו נקנה אותו. הבעיה, המיסים יהרגו אותי, אבל בסדר, חולית זה חולית. נשים פה את חולית. וואלה, יביא לנו המון המון כימיה לקבוצה, אני לא אשקר. וואלה, קבוצה נראית יותר טוב. דאב. הולכים על האירו, אולי פה יביא גם איזה שחקן טוב. וואלה, אני מת לקבל את המקסיקני השוער הזה. אם אני אקבל אותו, זה יהיה ביג דאב. נלך, בוא נסתובב, נלך, נעשה ככה, נחזור טיפה, נעשה עוד פעם ככה, ו... עליו! אוי ובוי, קורדובה. אוי ובוי, זה יקר, אבל זה דאב! זה דאב, זה שחקן מצוין. הקבוצה באמת מטורפת, אחי. אבל זה עוד שחקן שיעלנו בסביבות ה-300,000, אבל אחלה של קורדובה, יאללה, נקנה אותו 288,000, בלם, באמת מטורף. איזה קבוצה אנחנו בונים פה, וואו, איזה יופי. אשכרה יש לי את כל התפקידים. חברים, כרגע יש 600,000 בצד. אני הולך לעשות משהו שיהיה מאוד מאוד מסוכן. אני הולך לבחור Team of the Year עכשיו. יש סיכוי אני כנוס, ויש סיכוי יצא לי דונרומה. בואו נתפלל לאלוהים שיצא לי עכשיו דונרומה וזה יהיה ביג דאב. כל מי שפה חבר'ה, אם הגעתם עד לפה, תכתבו בוטי, שקשו, כי בתגובות למטה תעשו פה לייקים. יאללה, בבקשה אלוהים! בבקשה תן לי דונרומה! בבקשה, הנה דונרומה, הנה דונרומה! יש! לטס גו! ואמוס! ואמוס! וואו! אשכרה! אחי, אנשים יחשבו שאני מזייף את הסרטון. חבר'ה, זה בלייב, אני לא יכול לזייף כלום. וואו, אחי! וואו, אשכרה שוער, יס! לטס גו! דונאומה, בלי כימיה, אבל עדיף על שוער בלם. יאללה, פיק אחרון, אנחנו נעשה אותו ספשייל. יכול לבוא פה אייקונים, יכול לבוא פה דברים מטורפים. אנחנו צריכים רייטבק. יאללה, אני מסתובב. תאכלו לי בהצלחה, בבקשה אלוהים, בבקשה תביא לי משהו טוב, רייטבק, ונלך עליו. אלכסיס סנצ'ז, מה לידו? וואלה, לא היינו קרובים לרייטבק, אבל לא משנה. אני אקנה אותך 47,000 קוינס לקלאב אח שלי. אז זאת הקבוצה שלנו חברים, זה ההרכב, יש לנו פה שחקנים מאוד מאוד מעניינים, אין כימיה בהגנה, אבל וואלה, אני אוהב את מה שאני רואה. יאללה, משחק ראשון, בואו נראה נגד מי אנחנו עולים. בבקשה, שיט. יאללה, גג פה, על 3 כימיה, אבל אני מאמין בך אחי. לא משנה. אוי ואבוי. טוב, דונאומה, טוטי! יאללה, תן לי גול אחד! יופי! סטויצ'קוב! יאללה! צ'יפ! לטס גו! 1-0! סטויצ'קוב! איזה יופי של שער! איזה קומפוז'ר! יאללה, פושקש!
יאללה פושקש! טוב ילד! טוב! טוב! איי! איי איי איי! בונה הוא מוגזם, אה? אוי בבוי, זה לא טוב. ואחד אחד. זה מסוכן. זה מסוכן. ואוו. אוי בבוי, זה גול? כן. צ'י! אני שונא את שלומי קוריאת ורס גבאי. עונה אותם. נו, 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 מה זה המהפך הזה? אוי ובוי, נו באמת. יאללה, בואי נעשה תרגיל כזה. לא משנה, מסרתי למישהו אחר, אבל עדיין לא נגמר. אלכסיס! ו... סובוסליי! 1-0! גול של פיפה, אבל גול זה גול. נו! נו, יופי גק פה! תן! עוד אחד! פושקש! וואו! איזה פיניש! אימאלה! מה זה הגול הזה? יפה? יפה מאוד? נו! אני סולד את ההגנה!